ברוכים הבאים לטקס הפתיחה של אולימפיאדת השיאים. אני גלי שלזינגר, ולצידי הפרשן שלנו גבי טייטל. אהלן גבי. אהלן גלי, ושלום גם לכם הצופים באצטדיון מסד. בעוד רגעים אחדים ייכנסו לאצטדיון חברי נבחרת השיאים של בנק מסד, והשנה זאת נבחרת מפוארת במיוחד. נכון גלי, חברי הנבחרת שברו בשנת 2011 את כל השיאים האפשריים, הוכיחו שדבר אינו עומד בפני הרצון, ועשו את זה מהר יותר, גבוה יותר, מסד יותר. סליחה שאני קוטעת אותך גבי, אבל אני יכולה לראות את חברי הנבחרת נכנסים לאצטדיון. ראשונה נכנסת, נושאת הדגל של הנבחרת, מירב אלפסי מאשדוד. בזכות השאפתנות שלה, היא גייסה השנה 100 מורים חדשים לבנק. אבל יש לה חולשה אחת. מה? אם מראים לה גלידה, היא מאבדת את הצפון. גבירותיי ורבותיי, קבלו את מיס בי-בי, הלוי בטי ביטון מבאר שבע. לבטי יש יכולת התמדה מרשימה. היא אף פעם לא מבטרת, ותמיד תטפל בלקוח באופן הכי טוב שיש. במילים אחרות, בטי היא אצנית למרחקים ארוכים, והיא תמיד עושה זאת עם ספר ביד. והנה נכנסת שני שרעבי מחדרה. אמרו עליה שהיא שקטה ומופנמת, אמרו עליה שהיא מבצעת את כל המשימות ביסודיות ודקדקנות. ובגלל כל התכונות הללו, שני תמיד פוגעת במטרות שהציבה בפניה. וזאת שירלי אלקרת מחולון, החיוך התמידי על השפתיים, הנמרצות, חוש האחריות המפותח. כל אלה הופכים אותה לאהודה במיוחד על העובדים ועל הלקוחות. אבל אל תיתנו למראה המתוק שלה להטעות אתכם. שירלי היא אלופת הקיקבוקסינג של הנבחרת, ככה שלא ממש כדאי להסתבך איתה. קבלו את קופצת המות יפעת אביעד מחיפה. יפעת היא האימא של העובדים והלקוחות, וכולם באים להתייעץ איתה. אם תתקלו במכשול, היא תמיד תראה לכם איך לעבור אותו. זהו אלוף בנק מסד בריצת 1,000 מטרים, דוד פרזה מירושלים, ספורטאי דומיננטי, מסור, מחויב ובעל יוזמה. אומרים עליו שיש לו מנוע טורבו, וכשהוא מתחיל לרוץ, חבל על הזמן. ומי נמצא תמיד בראש הגיוסים? דורון ינאי מכפר סבא כמובן. הוא מוערך, נעים הליכות, ותראה איזה חמוד. לא סתם הוא שובר הלבבות מספר אחת בקרב מורות השרון. עבודה. לימודים. עבודה. לימודים. עבודה. לימודים. לאף אחד אשכרה אין מושג איך בשנת 2011 רונית קירשנברג מקרמיאל הצליחה לשלב כל כך טוב בין עבודה ולימודים. ועדיין תמיד להיות עם חיוך על הפנים. היא מגיעה מנצרת וקוראים לה רימח ווחד. היא אמנם שקטה ונחמדה, אבל כשמדובר בשיווק, היא משאירה אבק לכולם. טוב, לא לכולם. על הילד שלה היא לא יכולה. שמרית עדן מנתניה. יפה, אופה, חרוצה, זריזה, שירותית. והיא אף פעם, אבל אף פעם לא חוששת להתמודד מול אתגרים חדשים. מה לא סופר על עודד רוט לוי מפתח תקווה, שהוא חביב, שהוא אדיב, ושהוא תמיד נותן כתף למי שמבקש. ובמיוחד שהוא אוהב את שתי הילדות הקטנות שלו. ליאורה פולק מראשון לציון, ציידת לקוחות מחוננת במיוחד. ליאורה אורבת ללקוחות חדשים, וכשהיא מתבייתת על מישהו, אין מצב שהוא לא יהפוך ללקוח שלנו. טלי ביסטרוב מרמת גן, מגייסת בכישרון ובמקצוענות מורים ובני משפחה. וכשהיא מוכרת אשראי ופסיבה, היא תמיד שומרת על שיווי המשקל בין תחרותיות, הוגנות ויושר מקצועי. כשמדברים על ספורטאית תחרותית, מתכוונים לארין אבו פרס משפרעם. כשהיא מסמנת יד, היא תעשה הכל כדי לכבוש אותו. אתם יכולים לשאול את 200 הלקוחות החדשים שהיא גייסה השנה. קהל נכבד, קבלו את גיא שוורצמן מתל אביב. הוא איש אשכולות אמיתי שמתנדב בקהילה בשעות הפנאי. הוא אחד מכוכבי נבחרת הכדורסל של בנק מסד, ושום דבר לא יכול להוציא לו את הכדור מהיד. כן,
קוץ מוגיה הולנדית עם ריבת חלב כמובן. ליליאנה גודין, מנהלת סניף באר שבע. היא מנהלת אהודה, מקצועית, אחת שלא נלחצת בחיים. היא מצליחה להתמודד נפלא, גם מול עומסי לקוחות וגם מול אלף משימות. דוד בן חור מזרחי, ממחלקת החשבות, מלך ואלוף המקצוענות, סולטן החריצות. מי חוץ מדוד יכול לדלג בכזאת קלות מעל המערכות הכי מתוחכמות שיש? דוד לאב מהאשראי, סופרמן אמיתי. הוא יעיל, הוא מדויק, הוא חרוץ, הוא מהיר. בזכות אימוני כושר מסיביים, יש לו את השרירים הכי מסורגים בבנק. מרים הפטול, מאשראי תפעול, היא אחת מהספורטאיות הוותיקות בנבחרת של בנק מסד. היא מלאת אנרגיות חיוביות כתמיד. עיקולים, מה גם, מה טף, גולשת בכלילות על פני כל האתגרים ברוח הכי טובה שאפשר. ריקי לוי מנכסי לקוחות, מפורסמת בזכות חיוכה הכובש והשקעתה אינסופית בעבודה. יחד עם בנותיה היא זכתה בתואר אלופת ישראל בשופינג למרחקים ארוכים. קבלו את סיגלית יעקובוף ממידע ניהולי, נעימה, חברותית, מתנדבת, דואגת לרווחת העובדים. ואם באולימפיאדה היו מתחרים גם באקסל ואקסס, אין ספק שהייתה זוכה במדליית הזהב. Put the ball in the sal. זהו הסוד המקצועי של ערן הדסס מהשיווק, אחד מהכוכבים הבולטים בנבחרת הכדורסל שלנו. ומחור אמיתי לג'אז, יין ובשר משובח. ואחרונה אחרונה, חביבה חביבה, היא סיגלית שור, שגם היום יש לו יום הולדת. מזל טוב. עושה מדי יום את הבלתי אפשרי. אכן גלי, כשיש לך שני בוסים תובעניים כמו היועצת המשפטית ומזכיר הבנק, את חייבת להיות אקרובטית. והנה הם מתקרבים אל הלפיד האולימפי. אכן, זהו רגע מרגש. עובדים יקרים, הריעו לחברי נבחרת השיאים של בנק מסד.